מה נעשה? כתבה ריקי זקן. מה נעשה עם זה? מה נעשה? אנחנו לא רוצים את זה יותר. מה נעשה? זה בידינו. ביקשנו והרשו לנו לשחק. כעת אנחנו לא רוצים את זה יותר. מה נעשה עם זה? מה נעשה? נחזיר את זה. אם לא ירצו את זה בחזרה, נניח לזה. נשאיר את זה בצד, אולי לרגע אחד, ואולי לרגע מיוחד.